טיינז, דף יוד בייז, השום מתחיל בעזרת השם, שלושת המילים האחרונות של הדף הקודם. עומר אף חיסדה, עודה אמרס, מה שדיברנו בשיעור הקודם, מסעני לשויס, גם טענית של כמה שעות, יש לזה שם טענית, במספר למתפילה סטיינז גם למדנו. זה דווקא והוא שלא יתואם כלום עד הערב, שלמעשה הוא לא אכל ולא שתה כל היום. אז הגמור כעת הבינה, דהיינו שהוא קיבל על עצמו להתענות עד חצות. אבל כשהגיע חצות, הטענית נמשכה שלא בקבולה עד סוף היום. אז יש לזה שם טענית. עומר לאביי, אם כך, הוא טעניס מעליסי, הוא טענית מושלמת. צריך לחדש לנו שאפשר להתפלל תפילת טעניס, כרי בחצי היום הראשון הוא התענה לשם טענית, גם חצי היום השני הוא לא אכל ולא שתה, אז זה תפל לחצי היום הראשון, אז ברור שטענית מושלמת. עונה הגימור לא הצריך את דעים לאחים לוחה. לא כמו שהמקשן סובר שאם יש לנו חידוש לטעניס שוי, זה דווקא שהוא התענה כמה שעות, לפני זה הוא אכל, אחרי זה הוא אכל. לא. באמת צריך דווקא שכל היום הוא לא אכל ולא שתה. אלו מי, מה החידוש של טעני שועס? מדובר שבתחילת היום הוא קם, הוא לא התכוון להתענות. למעשה עברו כמה שעות, הגיע חצות היום, ואז הוא למעשה תופס את עצמו שעדיין לא אכל ולא שתה כלום. ואז הוא מקבל על עצמו טענית עד סוף היום. זה חידוש, כי פה אי אפשר לומר שהחצי יום הראשון הוא תפל לחצי יום השני. בכל זאת יש איזה שם טענית, טעני שועס זה גם טענית, והוא יכול לומר ענינו. ועומר הפחיס אותו דבר. כל טעניס שלא ישוקו לבחמו לבשמי טעניס. טענית, שלא ישלים אותה, תשקיע שחמו, אין לזה שם טענית. מייס ונלמד לאלון, אנשי מישמור, הקויאנים והלווים, שהתור שלהם לעבוד בביס המקדוש, בימים שנקבעו לטעניות שעכשיו למדנו, מסעני ולא משלימים, כי הם צריכים לעבוד בביס המקדוש, אז הם לא מתענים עד סוף היום. בכל זאת קוראים לזה מסעני. אז רואים שגם טענית שאינה מושלמת עד השקיע, נקרא טענית. עונה גימור, אוס, צור נפשי בעלמו. באמת, אין לזה שם טענית. הוא יכול להפסיק את הטענית בכל דקה שהוא רוצה. רק קוראים לזה מסעני שהוא משתתף עם הציבור שמטענים. תושמע, נראה לאלון שהיה זמן עצי קויאנים ואום. דהיינו, כשעלו בבית שני מבובל, לא עלו כמה משפחות והם תרמו עצים. ואז קבעו שכל אחד ביום שהוא הביא, זה היום שלו, לא אילום ועד. זה יום טב, מתי שהגיע התאריך הזה זה יום טב שלו. למשפחה שלו, לצאצאים שלו, וגם קודמה שבסמיד יכל תמיד להביא עצים, והיו צריכים להקריב את זה באותו יום, אפילו שיש מספיק עצים במערוכה. אז נראה לאלון, דומר רב לזר בן צודו, קני מבני בונו, ואני עם הנכדים של סנו בן בניומין, הכוונה משבט בניומין, שזמן העצים שלהם היה ביוד באוב, ופעם אחת חול טיוב ליוס בשבס, אז מה עושים? הכינו יום לאחר ראשון, ויסנינו בוי, ולא ישלמנו, מפני שיום טב שלא נוהו. לכן לא ישנו, זה המקור שגם בעל בריס וכל המשתתפים, הסנדק, אלה שבא לבריס, הם לא מתענים, לא משלימים את הטענית בטעניס נדחה של תשבוב. הקופונים, מה רואים כאן? שאפילו שלא ישלימו, כתוב וישנו בוי. הוא נגיד שם טענית רק לצעור הנפשי ביחד עם הציבור באלמו. לא אומר רבי יוחנן, אהי בטעניס עד שעובר לביתי. הרבה פעמים רבי יוחנן היה בדרך, הוא אמר, אני אהיה בטענית עד שאני עובר לביתי. רואים שגם טענית של כמה שעות, אפילו שלא כל היום, הוא הגיע לביתו לפני שקעת החמה הוא כבר אכל, יש לזה שם טענית? עונה גימור, אוסם באמת אין לזה שם של טענית, רק לשמות הנפשי בנשיא עוד העובד. לפעמים בבית הנשיא, רצו לחבר אותו לאכול, והוא לא יכול להתעכב, אז אמר, אני טענית לביתי, באמת אין בזה קבולה, גם לפני שהוא הגיע לביתו מותר לו לאכול, כי אין לזה שם טענית. דבר חדש, עומר שמואל, כל טעני שלו קיבל לו עם בו ידיום, כל טענית שלו קיבל על עצמו לטענות. למחרת, לפני שנכנס היום, לאו שמי טעניס. אומרת הגימור רבי יוסי מאי, אם הוא כן ישב בטענית יום שלם, בלי לקבל על עצמו קבול הסטעניס. למשל, נדר שהוא יתענה יום אחד אחר, להשתמש ביום הזה. או מה רב בר שילה, אין לזה שום דומה לפוח, לזיקנו שהנפח מלא במפוח, מלא. הטענית הזו כמו בלון מלא. אם אז מקבל, הטענית, רב אמר במנחה. אז רשי אומר שהכוונה לזמן מנחה. אם מנחה גדול, אם מנחה קטנה, אבל לאו דווקא בתפילת מנחה. כך רשי לומד, הראשון הוכחים הגימור אל האלון, שרב מתכוון בעיקר לומר שלא מתי מקבלים. אז הוא אמר מנחה להפוק המשמוע שעוד מעט נראה שבזמן תפילס מנחה. אבל לאו דווקא במנחה אפשר לקבל גם בבוקר, אפשר גם לקבל כמה ימים לפני. אבל רשי לומד בזמן המנחה. ושמואל אמר בתפילת המנחה, לא מספיק. זמן המנחה, דווקא בתפילת המנחה, בסוף התפילה, מוסיף תחנונים, והוא אומר שלמחרת הוא יהיה בטענית. אומר רב יוסף קבוסי דשמול מסתברי, דכסי במגילת טיינס כבר הזכרנו, שממי בית
כתבו מגילה סטייניס, כתוב כאן דכסיב, כי בשונה ממשניות, שלא היו כתובות בזמן הזה, אבל מגילה סטייניס כן הייתה כתובה כל הימים שקרו בהם ניסים לכלל ישראל, ואסור להתענות בימים אלו. יש הימים שגם אסור להספיד בהם. אז שם כתוב, לוהן, לכן, כל איני איש דייסה, לא ימיקד מזדנו, מי שקרו לפני שקבעו את היום טוב הזה, יהיה יוסו. הוא צריך לאסור על עצמו, קיבל על עצמו. עוד מעט נראה. מה אליו? יהיה יוסר עצמו בצלוי. בשעת התפילה הוא יאסור על עצמו. דהיינו בקבולס, במינכה הוא יקבל עצמו תענית למחרת, אפילו שלמחרת זה יום טב, כיוון שהוא כבר קיבל עצמו לפני זה את היום הזה לתענות, וזה בכלל, למשל, אדם קיבל עצמו שהוא יתענה שני וחמישי, והגיע אחד ושני וחמישי וקבעו אותו יום טב, אז הוא גם צריך לתענות וייוסו. אז רואים שהוא צריך לקבל עצמו בתפילה לפני זה. אז ראיה לשמואל, נוחה גימור אלוי, יאסר עצמו. הוא נאסר בקבולה שהוא קיבל עצמו בתחילה. שנה, לכל השנה לטענות, לא צריך עכשיו במנחה לקבל לעצמו. למעשה מכאן מוכיחים הראשונים שלדעת רב לא צריך דווקא ביום לפני זה, במנחה לפני זה. כי אם גם לרב צריך במנחה, רק לא בתפילה, אז מה הראיה לשמואל? יהיה צריך לסבור על עצמו במנחה לפני, לא בתפילה סמיכה, אלא בזמן מנחה. לכן מוכיחים הראשונים מהגימורי כאן שהכוון לפי רב שאפשר לקבל לעצמו פעם אחת לימים הבאים גם כן. אז הגמור היא הבינה, יהיה יוסר, שהוא צריך לאסור על עצמו, ראיה לשמוע, והגמור הדוחה, יהיה אוסר, הוא נאסר בקבול הראשונית שלו. למעשה, קרן אוירו מפרש, לפי רשי, צריך לומר בדויחק, שלפי רב צריך באמת לקבל בזמן מנחה, אפשר לקבל עצמו בזמן מנחה בבאים. ולכן הגמור רוצה להוכיח, לא כמו רב, הגמור אומרת, אפשר להתאים גם בדברי רב, כי לא גורסים יהיה יוסר, אלא יהיה אוסר. והגמור באמת פליגה בור, הפחי ורפשרים ברבי, איך הגרסה נכונה בגיל הסטיינס. אחד דומר יהיה יוסו, ואחד דומר יהיה אוסו. מן דומר יהיה יוסו כדאמרינם, הוא צריך לאסור על עצמו יום לפני זה. למן דומר יהיה אוסו, מה היא דתניה מגיל הסטיינס, קולין איש דייסה אלוהי מקד מזדנו, יהיה אוסו. מה הכוונה כיצד? יוחיד שקיבל לו שני וחמישי של כל השנה כולו יתענה. ואירו בו הם יומים טובים. אחד מימי השני או החמישי, זה יומים טובים מקסום מגיל הסטיינס. אם נדרוי קודם לגזרוסינו, הוא מקיבל עצמו את הנדר בתחילת השנה לפני שקבעו את היום הזה ליום טב, יבטיל נדרוי גזרוסינו, ויעשר, הוא אסור לאכול. ואם גזרוסינו קודם אצל נדרוי, תבטל גזרוסינו אצל נדרוי, ולא יתענה באותו יום. עניין חדש, תונו רבונו, עד מוסאי, אויכל ושויסה. בתענית יחיד, שמתחילה רק מהבוקר, גם בתענית הראשונות, מתחילות מהבוקר, עד שיהיה לעמוד השחר, מי הלויס השחר צריך להתענות. דברי רבי. הבלזר רבשים עליהם עד כה יסבו, זה לפני השחר שהתרנגול מתחיל לקרוא, אז כבר אסור לאכול. עומר הבאי לא ישון שעד הלא יישא שחר מותר לאכול, כה יסבו. אלו שלו גום הסודוסי, אבל גום הסודוסי הוא גמר את ארוחת הערב שלו, הוא כבר קיבל עצמו את התענית ואינו יפה. איס ורוב אלא ברייסה גומר ועומד, גמר סעודתו ועמד, הרי זה אויכל עד הלא יישא שחר. הוא נהג עם אורי אוסום כשלא יסילק, הוא לא סילק לגמרי את השולחן, אז לא נקרא שהוא גמר לגמרי. יקדמרי. עומר רובה, לא ישונו אלא כשלא יושן. אם הוא נשכב לישון, אבל יושן אינו איכל, הוא קם לפנות בוקר לפני הלויס השחר, אסור לו לאכול ולשתות, אפילו שעדיין לפני הלויס השחר. איסי והבא יהיה יושן ועומד, אם עדיין לפני הלויס השחר, איזה איכל? הוא נהג עם אורי אוסום במסנם, נם, רק נמנם. איך אדום במסנם, אמר רבה שנים ולא נים, תיר ולא נים הכוונה לישון, תיר הכוונה ער, הוא לא ער ולא ישן. דקור ולי ועונה, שקוראים לו בשמו, הוא עונה. ולא יודע דור אסור, שאלים אותו דבר שצריך לחשוב, הוא לא יודע לענות, כי הוא עכשיו בנמנום. למשל, רשב"ם בפסוח ממריאה, שואלים אותו, איפה הנחת דבר זה וזה? הוא לא עונה. וכמעט קרלי מתקר, שואלים אותו, הנחת את זה במקום זה וזה? הוא נזכר ואומר כן. למעשה, רש"י אומר שההלכה כמו האי כדאמרי, שכל זמן שהוא לא נשכב לישון שינת קבע, מותר לו לאכול, אבל ברגע שנשכב לישון, אז אפילו שהוא קם לפני הלויס השחר, ההלוכה שהלויס השחר, לא קוראיס הגבר, אבל זה הכל אם הוא לא ישן שינס קבע. מהשן שנסקה, אפילו שהוא קם לפני הלויס השחר, אסור לאכול. אבל למעשה, כמו שכתוב בפוסקים, שאם הוא עושה תנאי שמותר לו לאכול, הוא לא מקבל תענית, אז מותר לו לאכול. ועל שתייה, יש מחלוקת אם הוא צריך להתנות, או ששתייה הוא כלל לא נאסר לפני הלויס השחר, אפילו שהשן שנסקה. אומר רב כהנא מרב, יוחיד שקיבל לו תעניס. הוא אמר, בתפילה סמיכה, מקבל עצמי תענית, והוא לא אמר, תענית יחיד או תענית ציבור, הוא לא יודע בעצמו איזה תענית הוא קיבל. אוסו בנילס הסנדל. חיישינן שמויתניס ציבור קובי לולוב, ומילו אסרו גם נילס את הסנדל, והוא עדין שער החומרות של תענית ציבור, שער העינויים. איכל לבית כדי שלא יהיה כזה דבר, אומר רבי בראשי לי מאוכל, שיומר בתפילה סמינכן למוכו אלף עונכו בתעניסי יוחיד, ידגיש שזה רק יוחיד,
אז זה תאי ניסי אוכל מתחיל מהבוקר ורק החלה ושתייה ולא שער עינויים. אומרו לרבונון לרב שישס, או כוחזין הרבונון, ראינו תמיד החכומים, דמסיים ומסיינו, הם נועלים נעליים, מאור כמובן, ועושו לבית הניסה, הם באים לבית המדרש, לבית הכנסת, שם מתפללים תפילת התענית. איקפד, הקפיד עליהם רב שישס, ואומר לו, דיל ממך, נעם אוכל, אולי גם אוכלים? כי הם הולכים נעליים, אולי הם גם אוכלים. מה באמת הרבונון אלה סברו, כמו שהגימור עוד מעט אבי? הם סברו כמו שמואל, כמו שכל למדנו, שאין תניסי בו בבובל, אלו תישו בו בלבד, ולכן גם אם קבעו תניסי בו בבובל, אין לזה את החומרה של תישו בו ומותר, ללכת עם נעליים. רב שישס לא סבר כך. מספר את הגימור הבאי ורובה, מעילה כמסאי מהפנטה. הם הלכו נעליים בלי סוליה. אומרים הראשון, הם גם סברו שמעיקר הדין, אין תניסי בו בבובל, אלו תישו בו בלבד, אבל הם עשו קצת שינוי, הם הלכו נעליים משונות קצת. אותו דבר מראים המזוטר שינו שמערכו מחלפה לימיני לשמאל, לשמאל לימיני, הם החליפו. נעל ימין ברגל שמאל, וברגל ימין מערכו נעל שמאל, ברגל שמאל מערכו נעל ימין. רבונו דבי רב אשה נפקי כי הוא חיו. התלמידים של רב אשה, ישיבתו של שר, עוד אמר שמואל, אין תניסי בו בבובל, אלו תישו באוב בלבד. אומר את הגיבורי, או מערב יהודה מערב, לא יווה עוד אום תעני. הוא צריך להפסיק את התענית, למשל חלש ליבו, או שדת מצווה, או שהגיע אורח, אז יכול ללוות. הוא אומר, אני עכשיו לא מתענה, ואני אחזיר את זה יום אחר, אני אתענה יום אחר. יש מחלוקת בראשוני, האם זה גם כשהוא קיבל עצמו התענות יום זה, או דווקא לא התענות כאמרית כמידי שמואל, רב יהודה למד לפני רב, אחר כך הוא למד לפני שמואל. אז הוא אמר לפני שמואל, חשר שמה מרב, אומר לי וכי נדר קיבל עלי דלי סגד למשלם. וכי הוא קיבל עצמו נדר שהוא חייב לעשות יום אחר לצור הנפשי קובלי. כשאדם מקבל עצמו תענית הוא מתכוון, אני רוצה לצייר את נפשי. ממילא אם מוצא, מצער נפשי. אם הוא צריך לעשות את זה, אילו אם מוצא למצער נפשי, אז הוא לא צריך אפילו להשלים יום אחר. היא כדאמרי. אומר רב ידעמר רב, לא יבוא דם תעני ספריה. כאמרית כמיד השמואל, אז הוא לא חלק על הרב, הוא הסכים איתו. רק הוא אמר, אומר לי פשיטה, לא יהיה לו נדר. אדם נדר שהוא ייתן דבר מסוים. לא יהיה לו נדר נדר, נדר מלא ימוצא בוי לשלום המזה למוכל אימא הכינה, וכי הוא חייב אותו יום לשלם אותו, יכול יום אחר לשלם אותו. אז גם כאן ודאי שיכול להחזיר את התענית ולהחזיר יותר בצליח. מספר את גמור רב יהושע ברידה רבידי איקלה לבי רב אסה, הוא הזדמה לביתו של רב אסה. עובדו לי עגל טילטה, עשו לפניו עגל משובח, עגל שלישי. אז רש"י מקום אחד מפרש הכוונה לעגל שלישי לאימו, הוא משובח. רש"י מקום אחר מפרש שעגל שהגיע לשליש גידולו. אומר לי, אמרו לרב יהושע ברידה רבידי, ליטו אמר מיד, תיתם, יש כאן בשר משובח. אומר לי, בתעניסי יסיבנה, אני באמצע תעני. אומר לי, ולא יזכר, ולפרד, זה יום אחר. לא יסוב אמר, לא דומה רבידה מרב, לא יבודו תעניסי פריה. אומר לו, תעניס חלוימו, חלמתי חלום רע, שצריך להתענות עליו. ואומר רבי בר מחסם, הרב חומר בר גור יום הרע, יופי תעניס לחלום כאש לנוערס, זה שורף כמו נעות שנשרפת מהר מיש. והוא מאפחיז דיו בוי ביום, דווקא שהוא מתענה ביום שהוא חלם, לכן אני לא יכול להחזיר את זה יום אחר. והוא אמר רב יוסף, אפילו בשבס מותר להתענות תענית חלום, כיוון שהוא התירו לו להתענות כדי להרגיע את גופו. מה הייתה קנטה כשהוא התענה בשבת? הרי למעשה היה מותר להתענות, כי הוא בצער מותר לו להתענות. אבל לתענות של תענית בשבת, להיסיף תעניסה לתעניסה. אז ביום ראשון יצום שוב כדי לחפר על התענית בשבת. אומרת המשנה, פורי לשלושת עצמות הראשונות דלא ינענו, לא ירדו קשמים רחמונה לצלן. בזן גויזרים גימל תעניוס אחרוס על הציבור. הם כבר תעניות יותר חמורות. אויך למשויסים רק מבועד יום, אבל מהשקיע כבר אסור לאכול. ואסורים במלוכה גם, וברחיצה ובשיחה ובדינס הסנד ובתש ושמיתו, ואינו ילינס המרחצו, הסכיוון שלו להתרחם. נראה בגימורים. אילו ולא ינענו. עברו גם אילו שתעניות ולא ינענו. עדיין לא ירדו גשמים, בזן גויזרים עליהם עוד שבע תעניות, הכל שני וחמישה ושני כמובן, שהן י"ג תעניות על הציבור, שלושת הראשונות, שלושת האמצעיות ועוד שבע ביחד זה 13. הרי אילו האחרונות יסירוס על הראשונות, שבאילו מסרין, הגימור תבר מה הכוונה מסרין, ולא יעלים מסחנויוס, בשני מתנים חשיכו. אז רש"י מודפס בדף י"ד זה שייך למשנה, הוא מסביר שאת החנויות לממכר אוכלים, היו צריכים כן, בקולות, כן לפתוח כל היום כדי שיהיה קניות למוצאי הצום. אבל כיוון שאנשים יראו אוכל, אז יצער אותם. אז לכן כל יום השני סוגרים, רק לקראת השקיעה, פותחים רק קצת מתים כדי שיקנו אוכל למוצאי הצום.
ובחמישים ותורן מסקנת הגימור מותר לפתוח את כל החנות כל היום מפני כבוד השבת שיקנו צורכי שבת. עוברו אלו, כל היו"ד ג' לא נענו. ממתי מסו מתון, בבניין, בנטייה, בירוסין, בנסו. ותוסף מגיל אומרים שהכוונה ממתים שמפסיקים לגמרי. כי ממתים, הכוונה כפשוטוי, אז אין שיעור כמה ממתים. ובשאלה שולם לא נרחבי רואי כבני אודם הנזופים למוקם. אבל צום כבר לא עושים, רק היחידים, החכומים, כבר כשהזכרנו שהם מתחילים לעצום לפני כולם, גם הם חויזרים מסנין צמות עד ש... ניסן יוצא ניסן ואז ויודו כשום אחרי שכל החורף לא ירד, סימן כלו לשנמר וקציר חיתם היום וגוימר. מבררת הגימורה, בישלי מקולו, איזבו תיינו, גרחיצה ושיחה ותשפיש אמיתו, לכן אסור לעשות זאת בתניות החמורות יותר. אבל מלוך הצערו, מה העניין שלא לעשות מלאכה? אומר דבר רבי, קצ'ו צוים, קירו הצורו, איספו זקיינים. אז רואים שבצום הצורו, כעצרס, מה הצרס, יום טב, אוסו בעשייס מלוכו, אבטייניס, אוסו בעשייס מלוכה. שואלת הגימורה, מהצרס מעוטה, כבר מתחילת היום, בלילה גם אסור בעשייס מלוכה, אבטייניס נמי מעוטה, פרי כידוע, אסור במלוכה רק ביום, אחילו יושלים, מפסיקים כמרים בוידיום, אבל המלוכה רק ביום. אומר רב זהירה, לדידי מפאר שלי מנהיד רביר מר ברבה, אומר כה איספו זקיינים. דומה לאסיף הסקיינים, מה אסיף הסקיינים בבית המדרש, בית הכנסת ביום, כי בלילה כל אחד בביתו, הפצועים נעמי ביום, האיסור מלאכה הוא דווקא ביום. אומרים תויס וזה דווקא איסור מלאכה, שזה נלמד בפסוק הזה, אבל איסור אכילה הוא שתייה שלא זה המקור, אך כבר אסור מהלילה כמו שלמד במשנה. שואלת הגמור, ואם הם מתירה, אולי רק מצהריים, כי הגמור הבינה שרק בצהריים מגיעים לבית הכנסת, אז רק מהצהריים יהיה אסור במלוכה. אומר רב שישי ברידר אבידי מסייע לי לרבונה, דומה מצפרי כינופיה, כבר מהבוקר מתכנסים לבית הכנסת ממילא, כבר מהבוקר, זה כבר נקרא איספוז קייני ממילא גם, אז אסור במלוכה. איך עבדה? איך הולך סדר יום ביום התענית? אומר רבי מצפרי עד פלגד יוימי, מהבוקר עד חצות, מעיינים במילה דמוסה. יושבים, ממעיינים בענייני העיר, מה צריך לתקן, איזו עוולות צריכים לתקן, כי אם מגיעה צרה, אז צריך לשוב בתשובה. מכאן בואי לו חצי השני של היום, רבע דיומה, רבע מהיום, דהיינו הרבע השלישי של היום, קרינה בספר והפטרתם. קוראים בתורה בהפטרה ובהפטרה, אומר רש"י כמו שאנחנו קוראים, ויחל מוישה ומפטירים, דירשו השם באימוצי. מכאן ואי לוח הרבע האחרון של היום, בהנה רחמה. מתפללים, מבקשים רחמים. שנאמר ויקומו על לומדום, כך כתוב בנחמיה, ויקרו בסעיף התורה של השם אלוהיקים. רביס היום, ורביס מסוודים ומשתחב עם השם אלוהיקים. שואלת הגמור, איפוכנו? כתוב כאן רביס רביס, אולי רביס רביס בחצי היום הראשון, מי אמר בחצי היום השני, אולי חצי היום השני, אז נעיים בענייני העיר. עונה הגימור לא יסתכדה את עוד הכסיב. כתוב, ואילה יוספו כל חורי בדברי לוקי ישראל על מעל הגוילו וגוימו. אז בודקים את מעלה, את, את חטאים של הגוילו. הוא כסיב במיחס ערב שהגיע חצות, זמן של תומת שבין הארבעים. קמתי מתעניסי, אבל לא הפסיק את התענית, הוא קם מזה שהוא התעסק בו עד עכשיו, והוא התחיל להתפלל, ואפרסו קפי אל השם. אז לכן גם אנחנו עושים כך שבחצי השני של היום, אז קריאת התורה ואפטירה, וברבע האחרון, אז מתפללים אל השם. עד כאן דף י' בייז.